רק לפני שנתיים נולדה לחיים היוזמה של קורונה סייב דה ביץ' עם מטרה אחת ויחידה, להגביר את מודעות הציבור לגורם המשפיע על כולנו, ההידרדרות המהירה של חופי הים. במהלך השנתיים האחרונות הגיע ביר הקורונה אל אלפי צרכנים אירופאים וקרא להם להצטרף ליוזמה להצלת חוף אחד באירופה מדי שנה. הצלת חוף אחד מתוך אלפי החופים הנמצאים בסכנה ברחבי היבשת היא רק צעד ראשון לקראת גיוס דעת הקהל העולמית. תוך שנתיים בלבד, אנחנו, בקורונה סייב דה ביץ', העלינו את הצלת החופים על סדר יומם של מיליוני אירופאים על ידי תהליך בחירת החוף שהסתיים בניקוי ובהצלת אחד החופים המוזנחים והנגועים ביותר ביבשת, חוף קפקוטה של יד רומא, איטליה, בשנת 2009. בזמן הקצר הזה הצלחנו לגייס לפרויקט את הקהילה וכלי התקשורת בעזרתם של אנשים בעלי שם, אלכסנדרה גוסטו, בר רפאלי, קוסטו דל מאו וחוויה רד שנרתמו למטרה. ארגונים אירופאים כמו בלו פלג וסרף ריידר תומכים גם הם ביוזמתנו. אלפי אירופאים לקחו חלק פעיל בפעילות קורונה סייב דה ביץ' אשר במהרה הובילה לשינוי משמעותי. בארץ חברה קורונה לעמותת צלול להעלאת מודעות הציבור הישראלי לחשיבות הצלת ושמירת חופי הים שלנו. ברוכים הבאים לקורונה סייב דה ביץ'. ברוכים הבאים לשינוי שכולנו חיכינו לו. בואו לעזור לנו לבחור את החוף להצלה ולשימור www.coronasavethebeach.org.il.